קובי, מה השולחן הכי גדול שלכם לבית? הכי גדול ביחידה אחת, 3 מטרים, עם תוספת של עוד מטר. בואי אני אראה לך אותו. שולחן עץ, תיק מלא. בואי תראי, זה דבר מופלא. יחידה אחת של 3 מטרים שולחן. יש לו תוספות של 0.5 מטר מכל צד. זה באמת מתאים לאנשים שיש להם בתים גדולים. יש אותו בשני סוגי רגליים, אפשר גם ברגלי ברזל, אבל במקור הוא מגיע עם רגלי עץ. זה פיסים שלמים, עצים ממוחזרים מעץ תיק. אנחנו מאבדים אותם פה מעט במחסן, עושים להם לקה נגד כתמים. לדעתי זה אחד החלומות הרטובים של הרבה אנשים שיהיה להם את השולחן הזה בבית. אפשר לראות אותו גם בתעש 6 בכפר סבא, וגם במחסן אצלנו ביד חרוצים 24 בנתניה. וכמובן, לראות אותו באתר